לפני כמה ימים קיבלתי טלפון. שואלים אותי בטלפון, הגעתי למתווך, אמרתי כן. השם שלך זה גליקסון? אמרתי כן. אתה חיברת מדריך לרכישת דירה? אמרתי כן. אוי, אומר לי, שמי יעקב, ואני כל כך צריך כזה מן דבר. אני עומד למכור את הדירה שלי, אני עומד למכור דירה חדשה. זה המון כסף, ואני נורא מפחד. אין לי מי שעזור לי. זה הרבה כסף, זה משכנתה, זה בנקים, זה חובות, אני לא יודע. חשבתי, אני אעשה לי רשימה, ואני אכנס לבנקים, אני אראה. נכנסתי לבנק אחד, אמרתי שלום, התיישבתי, ואמרתי, אני יכול לשאול? אמרתי, כן. התחלתי לשאול שתיים שאלות, שאלות, אז הוא ראה שיש לי רשימה, אמרתי, לא, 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 סליחה, אנחנו לא מנלחים, לא מלמדים. זה אתה צריך לשאול, חברים, מכירים, ידידים, אתה רואה שאין לי זמן, ומחכים אנשים, אני לא יכול ללמד. אמרתי שלום והלכתי, הלכתי לבנק אחר, קיבלתי אותה תשובה. הלכתי לעוד בנק, אותה תשובה. אמרתי, אני אכנס לעורך דין, אולי יענו לי יותר. נכנסתי לעורך דין, פגשתי את הפקידה, אמרתי לי שלום, מה אני יכולה לעזור לך? אמרתי לה, תראי, אני הולך למכור דירה, לקנות דירה, ויש לי כמה שאלות. הראתה את הרשימה, זה מה שאלות, סליחה. אנחנו לא מלמדים, זה אתה צריך לשאול חברים, מכירים, מבינים. תגיד לי, הוא שואל אותי, אתה במחברת שלך, בחיבור שלך, עונה על הדברים האלה, יהיה לי תועלת מזה, זה יעזור לי? אמרתי לו, תשמע יעקב, אתה לא לבד, יש המון, המון, המון אנשים במעמד שלך. המציאות בארץ שאנשים מעדיפים לרכוש דירה והם לא יודעים, והרבה טעויות עושים בדרך. הטעויות עולות המון כסף. מתוך רחמנות חיברתי מדריך שאנשים יוכלו לקנות בתור, עם קצת ידע, שלא יעשו כל כך הרבה טעויות. אני למדתי תיווך במכללת בינדינג בקיבוץ געש. התחברתי לחברת התיווך הגדולה בישראל, אנגלו סקסון. הייתי זכיין שלהם. השתתפתי בהשתלמויות של עורך דין שי עינת, איש מס שבח לשעבר. ומתוך החמנות חיברתי את המחברת שלי. אתן לך דוגמה. יש מה שנקרא, כמה זמן המשכנתאות מציעים משכנתה ל-25 שנה. כמה זמן זה 25 שנה? אז אני אסביר לך. בבנק זה 25 שנה, אבל מוערך לבין 7-13 שנה. הסטטיסטיקה מראה להם שאנשים מחליפים את המשכנתה באמצע הדרך. לפעמים מקבלים כסף ופורים את המשכנתה, לפעמים מחליפים את הדירה, קונים דירה אחרת, גדולה יותר, קטנה יותר. אז ככה שהמשכנתה, כשאומרים 25 שנה, העיקרון שלה זה לגבי פריסת התשלומים, שבן אדם יוכל לפרוס את זה לקטן יותר. אבל זה לא משנה כל כך הרבה. זאת אומרת שלא צריך לפחד. עכשיו אני אשאל אותך עוד שאלה. אנשים משלמים חשמל. אפשר להיכנס לחשמל ולהגיד שלום, אני רוצה לשלם 25 שנה? אי אפשר. לעירייה אני יכול להיכנס ולהגיד, אני רוצה לשלם 25 שנה? אי אפשר. לחשמל, לדואר, אי אפשר לשלם. אז למה בדירה ככה צריך לשלם? בסדר שלי אני מסביר את כל הדברים האלה. ואפשר לקשר, לקרוש את זה אצלי לטלפון 053312040 או באינטרנט, בגוגל, גליקסון בוק, ספרים.
ככה זה נראה. להשתמע בשידורים הבאים.